שלום לכם ולכן, קוראים לי פרופסור רפי חירותי, אני מומחה ברפואת שיקום ומטפל מיני מוסמך, ומאז 7 באוקטובר חשבנו כיצד אנחנו יכולים לסייע ולעזור לפצועי ופצועות חרבות ברזל ולנפגעי ונפגעות פעולות איבה בתחומים שבהם קיימת איזושהי הזנחה בתחום הטיפול. הנושא של דימוי גוף והנושא של מיניות הוא תחום שהוא יחסית מוזנח ולא עולה רבות בתהליך השיקום. על כן, יחד עם מעיין קרת, שהיא מובילה חברתית בתחום דימוי הגוף, שקדנו ובנינו סדנה במיוחד בשבילכן ובשבילכם. בסדנה הזאת אנחנו נעסוק בתחום שהוא מאוד חשוב להצלחה של תהליך השיקום, גם לאחר השחרור ממחלקת השיקום, גם לאחר השחרור מאשפוזי היום. בסדנה הזאת תהיה תוך כדי הפרדה מגדרית. תרגישו חופשי להירשם כמתעניינים, זה לא מחייב אתכם בכלום. הסדנה היא ללא עלות, הסדנה היא חינמית. אם תירשמו כמתעניינים, אנחנו חוזרים אל כל אחת ואחד מכם על מנת לתת פרטים, אם זה בוואטסאפ, אם זה בשיחת טלפון. נשמח לארח אתכם בסדנת מרחב גוף לפצועות ופצועים של חרבות ברזל ולנפגעות ונפגעי פעילות איבה.